טוב חברים יקרים, עסק שווה, תוכנית נוספת, כמו שאנחנו יודעים, ידע פרקטי לשם שינוי. אנחנו פוגשים אנשים בשני מישורים, במישור האישי, במישור העסקי. ניר דובדבני מציג בפודקאסט אנשי עסקים עם עסק שווה. ברוכים הבאים לעסק שווה. עכשיו, מה זה עסק שווה? אם אין לנו תדמית נכונה, נראות נכונה, מיתוג אישי, ככה אני מסתכל על כל התהליך הזה, איך אנחנו רואים את עצמנו, איך הסביבה רואה את עצמנו. בשביל זה הבאנו את האחת ויחידה שלומית היקרה, שתציג את עצמה, כל כך הרבה ניסיון, כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה טיפים. חכו, מבטיח לכם, ים של ערך, גם תפיסתי וגם פרקטי. מה שלומך? בסדר, אני מתרגשת. למה? מה? בשבילך זה קל, מה? נכון, ובכל זאת, זה מעמד מחייב. עכשיו שאני יודע שאת גם זמרת, ואת גם מופיעה בהרכבים, אז קהל, זה כיף לך. תראי, זה כיף יהיה לנו. אז קודם כל, שאלה לי אלייך, מה יוצא ללקוח שפוגש אותך? שאלה ראשונה, ואיך הגעת לזה? אבל בואו נתחיל דווקא, שנשאיר אותם את כולם בעניין, מה קורה ללקוח שמגיע אלייך, או לקוחה? אני עוזרת ללקוח שלי, להוציא את המקסימום, להרוויח יותר מסיטואציה עסקית או חברתית. אני עושה את זה בעזרת זה שאני נותנת לו 4 כלים, שזה 4 המומחיויות שלי, שבונות את העניין של תדמית אישית. אני נותנת לו את הכלים האלה, ואם הוא מתחיל לעשות אותם ממחר בבוקר, הוא יודע לנצל ולהרוויח יותר. מדהים. בוא נדבר על 4 פרמטרים. אז אחד מהם זה לבוש. אני רק אתן בכותרות, אחר כך בטח נצלול לזה יותר. ברור. לבוש ושפת גוף. ופרזנטציה והתנהלות מנומסת בעסקים, בחברה. מדהים. כן. אז עכשיו, מי הלקוחות קצה שלך בדרך כלל? אז יש לי מנהלים בארגונים וחברות, ויש לי גם בעלי עסקים, וגם כמובן אנשים פרטיים. זאת אומרת, לאורך השנים זה, אם אני אמנה אותם, זה החל ממשרד ראש הממשלה, משרד החוץ, הטכניון, שופרסל, IBM, חברות הייטק, לואו-טק, חברות תרופות, באמת מגוון ענק, וגם כמובן בעלי עסקים, כל העסקים. נניח שכרגע, לא נניח, אני בטוח שיראו אותנו הרבה מאוד בעלי עסקים, אז אם אני עכשיו בעל עסק, איך אני יודע שאני צריך אותך? עם מה? אם אני בעל עסק, איך אני יודע שאני צריך אותך? אתה יודע שאתה צריך אותי כשאתה מרגיש שמשהו לא מרגיש לך נוח בסיטואציה. יש בעלי עסקים למשל שהגיעו אליי בגלל שאמרו לי, תשמעי, באתי לאיזה פגישה ופתאום הבנתי שאני לבוש ממש לא נכון, וזה מביך. ויש לי בעל עסק אחר שאמר לי, תשמעי, אני שונא נטוורקינג, לא אוהב. אז היינו צריכים לבדוק מה יושב לו, איזה סיפור פנימי יושב לו בראש, שהוא לא אוהב את זה. יש אנשים שאומרים לי, תראי, אני מצטלם לא טוב, אני לא יודע מה עושים, אני צריך לדבר מול קהל, אני לא יודע מה עושים עם הידיים, מה עושים עם הרגליים, איך עומדים. יש לי לקוחות שמגיעים ואומרים, אני צריכה להצטלם צילום תדמית, אבל לא ברור לי באיזה פוזה לשבת, מה ישדר דבר יותר נכון. ויש בחברות שפונים אליי ואומרים, למשל בטכניון, כשאני עובדת, אז יש שם כל החבר'ה שעכשיו סיימו את הלימודים, והם מתחילים ללכת לרעיונות עבודה, הם צריכים לדעת איך לפנח את זה שמראיין אותם, כי אם אני מבינה שהמראיין שלי לא אהב את התשובה שנתתי, אני כבר יכולה לעשות rephrasing, אני יכולה לעשות כל מיני דברים בשביל להגיד לו, אתה יודע מה, בוא אני אומר לך את זה בשפה אחרת או במילים אחרות, ואז אני נותנת את הדבר שהם מתקן, למשל. או יש מקומות שאמרו לי, בואי תעבדי עם אנשי המחירות שלנו, שהם לא מספיק טוב עובדים עם הלקוחות. יש לי מלא סיפורים. לא רוצה להעייף. לא, את לא מעייפת בכלל. אני חושב שקודם כל, אתה נוגעת בכמה נקודות מאוד חזקות פה. אני חושב שקודם כל, נקודה ראשונה שהייתי שמח לדבר עליה, ויש הרבה מאוד אנשים שמרגישים שהם כאילו בהתנהגות מאולצת. שהם לא מרגישים שהם מגיעים לסיטואציה והם זורמים איתה. כן. מבינה מה אני... בטח. למשל, אחד כזה, אני פוגש הרבה אנשים שנטוורקינג זה כאילו משהו מאולץ. אני אגיד רואה בכנסים שלי בסדנאות. אני נורא אוהב את זה. אני נורא אוהב להכיר אנשים חדשים, ותמיד אני מחפש עוד הזדמנויות, ועוד ממשקים, ועוד מערכות. ויש כאלה שאני רואה אותם סטיף. הם קופאים וכאילו צריך מה אתה עושה עם כאלה. כן. אז הזכרתי את זה קודם, בוא אני אתן לך את הסיפור. יש לי מלא סיפורים. מעולה, יש לנו זמן. יופי. הגיע אליי איש שהוא הוא הבעלים והמנכ"ל של חברה שעושה עבודות ניקיון וניהול של מבנים גדולים.
אחד הדברים שהוא אמר לי, אני שונא נטוורקינג, ואני שואלת אותו, למה? מה הסיפור? הוא אומר לי, תראי, אני יודע שאנשים באים למקום הזה, והם צריכים לשאול אותי מה אני עושה, ואני צריך לשאול אותם, ולא תמיד מעניין אותי, ובטח אני לא מעניין אותם, וזהו, אז אני שואלת אותו, אז מה אתה עושה? הוא אומר, אז אני כזה עומד בפינה, ובסוף הולך עם איזה כרטיס ביקור אחד או שניים. וכשהבנתי את הסיפור הפנימי שלו, שזה מה שהוא חושב שאנשים, אמרתי לו, בוא נבנה רגע סיפור חדש. אתה הזכרת באחד הסדנאות שלך את מודל אפרת. כן. ואז עבדנו על הדבר הזה, ואמרתי לו, בוא תנסה. אולי רק תסבירי להם מה זה מודל אפרת. אוקיי. כן, זה שאת יודעת, לא בטוח שהם יודעים. אולי אתה תסביר. אני חושב שזה המקום שלך, אני אגיד לך למה, אני חושב שהאפרת, את יודעת, אפרת הוא מודל שכל אחד בטח מתחת אותו לכיוונים שלך בצורה יותר מדויקת לעולם של תדמיתנות ולעולם שלך, לעולם של השפעה. של תדמית. כן. כן, תדמיתנות זה משהו אחר. מה זה תדמיתנות? מה זה תדמית? זה כשמעצב, מאייר איזשהו בגד פנטסטי חדש, כן. יש התדמיתן שיודע להסתכל על הציור הזה שעשה המעצב, ולהוציא ולסרטט גזרה מדויקת שאחר כך אפשר לגזור אותה ולתפור אותה. שזה תדמיתנות? זה תדמיתנות, כן. וואלה, כן, הנה, למדתי. זה מקצוע ספציפי, כן. הבנתי, וואו, כן. מדהים. אבל זה לא בערך מה שאת עושה? לא, ממש לא. למה? את לוקחת בסוף לא. בן אדם, מוציאה את המיטב שבו, ואומרת לו, זאת ההתנהגות שאתה צריך לייצר. כן. בסוף את אומרת, שמע, זאת ההתנהגות. למשל, מקודם נגעת לנקודה שאני מאוד אוהב אותה, לא נערבב, כי אני רוצה שתסיימי רגע את אפרת, אבל אולי אחרי זה תרחיבי על איך מתקנים רושם ראשוני. אני חושב שהרבה מאוד אנשים כאילו לא מבינים איך עושים אותו מהר. אז בוא רגע נעשה סדר, אתה רוצה שאני אסיים על אפרת ואז נדבר על העניין של תדמית? בדיוק, בטח. אוקיי. אפרת, תדמית ואיך מתקנים רושם ראשוני. אוקיי, ורציתי גם סיפור איך הגעתי לזה. נכון. היה בהתחלה. נכון, חשוב. טוב. זה כיף שיש לנו הרבה חומר. מלא. כן. אז אפרת זה האירוע שקרה, האלף של האירוע שקרה, פ' זה הפרשנות שאני נתתי לאירוע הזה, ר' זה איזה רגשות זה עורר בי, ות' זאת התגובה שהוצאתי ממני. עכשיו אני אתן ישר דוגמה עליו, הוא מה שישב לו בראש האירוע, שהוא היה באיזשהו נטוורקינג, ואנשים לא ניגשו אליו, והם והוא הסיק מזה שלא מתעניינים בו, והוא לא חשוב לאף אחד, והוא מאוד נעלב ונפגע מהדבר הזה, והתגובה שלו זה לא הולך לנטוורקינג. אז כשעבדנו על הסיפור הזה, אמרתי לו, בוא ננסה ליצור איזה סיפור אחר. בוא נראה כשאנשים עומדים מולך, האם יש איזו אופציה שבאמת מעניינים? תראה, אני עומדת מולך, והאמת היא, אתה נורא מסקרן אותי. אם אתה לא יודע איך לעשות את הנטוורקינג טכנית, יש תבנית. כמו שלך יש תבניות שלך. יש תבנית איך אני מייצר את השאלות לסמול טוק. נורא פשוט. ועבדנו על התבנית הזאת ותרגלנו אותה, ואמרתי לו, אנשים נורא מתעניינים, אתה עושה משהו מאוד מיוחד, ויכול להיות שאנשים באמת כן מעניין אותם, אז בוא נבדוק, יש זמן להחליט שאתה לא מעניין אחר כך. ומעבר לזה, גם הטיפ הזה שכשאנחנו לא מכירים, תמיד אפשר לגשת לשולחן עם כל האוכל, לעמוד על יד, לראות מישהו אחר שמגיע ולשאול אותו, תגיד על מה אתה ממליץ, או טעים מה שאתה אוכל, או זה לא מתוק, אז זה מלוח, איזושהי שיחה שקשורה לאוכל, כי אנחנו כבר ליד האוכל, ואחרי שהוא יענה לך את התשובה על מה ששאלת, אתה ממשיך לכאן, ומה אתה עושה, או איך הגעת לזה, או נכון שהאירוע, אפשר גם להתייחס לכל האירוע שמסביב, להגיד, תשמע, מה זה השקיעו פה, גם כך אפשר להתחיל small talk. כמה זמן לוקח לך לשאול התנהגות כזאת אצל מישהו? זה עניין שהוא מתרגל מולי, הוא גם מקבל שיעורי בית, כי איתי לא נפגשים פעם שנייה אם לא עושה שיעורי בית, אחרת לאן אנחנו נתקדם. מדהים. אז הוא עושה שיעורי בית, כן. כמה זמן התהליך? רק של הדבר הזה או בכלל? נניח, אני עכשיו רוצה לבוא אלייך, אני רוצה לשפר את כל התדמית שלי, לפי כל 4 פרמטרים שתכף נצלול לכולם, כן. כמה זמן בערך זה לוקח? אז אתה מדבר איתי על פרימיום. נכון. כן. אז ככה, כשאנחנו נפגשים לעניין של הלבוש, זה יכול להיות עבודה של 8 שעות, היא מתחלקת לפי מה שנוח לך, אבל זה 8 שעות. ואז אני עובדת גם על הגזרה שלך, מה מתאים, אם תרצה לשאול עליך זה בסדר. בטח שנרצה.
איזה גזרה מתאימה לך? אנחנו מדברים על איזה צבעים מתאימים לך, כי לא בהכרח אנחנו נראים טוב באותה מידה עם כל הצבעים. זה תמיד רק חצי מהצבעים. שם אנחנו נראים הכי טוב שאפשר. זאת אומרת, זה לא הבדל בין טוב ורע, זה בין טוב להכי טוב שאפשר בשלותו הכסף, אם אתה כבר מתלבט איזה חולצה לקנות, למשל. אז העניין של הצבעים, גם הפסיכולוגיה של הצבע. למה ללכת עם חולצה בכחול כהה ולא בשחור? כי שחור זה קשור כבר לסגנונות לבוש. שחור משדר משהו אחד, כחול כהה משדר משהו אחר לגמרי. אז אני עובדת גם, מלמדת גם את העניין של סגנונות לבוש. שבהתאם למסר שאני רוצה להעביר, כך אני אבחר את הצבעים שלי. גם על זה תכף יש לי סיפור נורא מעניין. מדהים. אז גם הדבר הזה, אם באה אליי גברת שיש עליה אביזרים, אז עובדים גם על אביזרים. כי אישה צריכה לדעת שאם היא למשל אישה נמוכה, היום אישה נמוכה זה 1.65 מטר ומטה, כי כל דור הולכים מנסים יננו יותר גבוהים, היא צריכה לדעת שהיא לא יכולה ללכת שרשראות ארוכות מדי, אחרת זה עוד ימשוך את כל צורה של, כן, אז היא צריכה לדעת. או אם יש לי צוואר שהוא רחב ושמן, אז אני צריך למשל ללכת עם סוג מסוים של צווארונים. אז פעם הבאה כשאני קונה חולצה, אני רוצה לדעת כמה צווארון גבוה, יש כל מיני אופנות. אז גם הדבר הזה. אני גם למדת איך לקנות נכון בחנות. ואני גם מבינה, מאחר וזה הדבר הראשון שאתה אומר לי, מה התפקיד שלך, אז אני יכולה לכוון אותך בדיוק, ולומר לך, תשמע, בצבע האדום שלך, אין לך מה לבוא לעבודה. מה המסר שאתה רוצה להעביר? כן, זו הכללה גדולה, למרות שהייתה לי איזושהי יושב ראש של דירקטוריון שבאה אליי ואמרה לי, תשמעי שלומית, אני יושבת מול כל הדירקטורים שלי, לא מקשיבים לי. אמרתי לה, בואי תראי לי את הפרזנטציה שלך, והפרזנטציה שלה הייתה טובה מאוד. לא יכולתי לשדרג אותה בשום דבר, את העבודה היא יודעת. ואז אני ככה שואלת, תגידי, מה את לובשת? אז היא אומרת לי, נו, ברור, אני לובשת חולצה לבנה, חצאית שחורה וז'קט שחור. אמרתי לה, בצד יוצא דופן, תבואי פעם הבאה לישיבה עם ז'קט אדום. אדום הוא צבע שמעורר מאוד, צריך לדעת לאן ללבוש אותו, אבל אמרתי לה, תבואי עם ז'קט אדום. אני מקבלת בלילה טלפון שמתחיל במשפט, שלומית, את לא תאמיני מה קרה, אני מתה על הטלפונים האלה, כי אז אני יודעת שהלקוחות שלי עשו מה שאמרתי, ווואלה, הפתיע לטובה. אז היא אומרת לי, את לא תאמיני מה קרה, לבשתי שזה, היא אומרת, כולם הסתכלו עליי, עכשיו אחרי שגמרו לבדוק אותי, כי תמיד אנחנו בודקים, גברים את הנשים, נשים את הגברים, אנחנו כולנו בודקים, אחרי שגמרו את הדבר הזה, והתפעלו מזה ישיבה, כולם, כל הישיבה הסתכלו עליה והקשיבו. אז הנה זה עבד טוב. אז בקיצור, מה שאני אומרת, אני צריכה לדעת מה המטרה שאליה באת. קיבלתי לפני כמה שנים, היה טלפון מהאריסון, שאני יכולה לומר אותם, כי הם מאשרים לי, בדרך כלל לקוחות שלי לא מאשרים לי לפרסם מי הם. אמרה לי, תשמעי, אני רוצה לשדרג את העובדים שלי. אז עברנו מחלקה. היא רצתה גם בעניין של הלבוש, כי הם מקבלים הרבה אנשים מבחוץ, וגם בעניין של נימוסים בעסקים. אז הנה למשל משהו שהוא משהו רוחבי. במשרד ראש הממשלה אני מקבלת בקשות לפי דברים ספציפיים שהם צריכים. אם הם צריכים לדעת לפרש יותר טוב שפת גוף של משלחות שהם יושבים מולם, או סידור של שולחנות, איזה סוג של, או את מי מושיבים ליד מי, בלי להיכנס לפוליטיקה, יש גם שם. אז יש כל מיני. אבל אני רוצה לספר לך קודם, אפרופו העניין של הצבע. באחת ההרצאות הזמינו אותי, לא אגיד איזה משרד ממשלתי, לדבר על שפת גוף, וניגש עליי בהפסקה אחד המנכ"לים שלהם, בא עם שתי המזכירות שלו, ואומר לי, תשמעי, יש לי בעיה. המזכירות שלי, והן עומדות על ידו. ולפי העמידה הבנת שכולם ביחסים מאוד טובים, והוא אומר לי, תשמעי, המזכירות שלי, והוא מצביע עליהן, טוענות שאני עומד קרוב מדי. ואני אומרת להם, בואו תדגימו לי עכשיו. זה בסיינפלד היה. היה קלוז טוקר, כאילו בסיינפלד היו כאלה שמדברים מקרוב, לא סתם. אז לא ידעתי, למרות שאני מעריצה. והם עומדים ככה, ואני אומרת, כן, רואים שבאמת יש קרבה, ואני שואלת אותו, למה אתה עומד כל כך קרוב? אז הוא אומר לי, תראי, אני רוצה לתת תחושה שאני, אפשר לגשת אליי, שאני בן אדם נגיש, שבאמת שלא יהיה חיץ בגלל בגלל התפקיד שלי. זה דבר אחד. הדבר השני שהסתכלתי עליו, הוא היה איש מאוד גבוה, מאוד גדול, איש גדול, ובא לבוש כולו בשחור. ותנסה רגע לדמיין, איש מאוד גדול, גם גבוה, גם רחב, גם לעומק. זה נראה מפחיד ומאיים, אז אמרתי לו, בוא נעשה שני דברים. בעניין של טכני שאתה עומד קרוב מדי, אמרתי לו, בוא תיקח רק רגל אחת, רק אחת, אחורנית, ואת המשקל תעביר לרגל האחורית. הרגל הקדמית עדיין נשארת מקדימה, היא תיתן תחושה של קרבה, לא לדאוג.
ובעניין של הלבוש אמרתי לו, במקום להופיע כל כך גדול ומאיים, את הגוף שלך אנחנו לא יכולים לשנות. במקום החולצה השחורה, תלבש למשל חולצה בוורוד מאוד בהיר. אז לרגע הוא אמר לי, ורוד זה לא של בנות, אז הבנתי שהוא קצת יותר מקובע, קצת יותר שמרני, אבל אמרתי לו, תנסה, תראה שזה עובד. אני רוצה להזכיר לך, לפני 1,000,000 שנה, פרס, זיכרונו לברכה, התחיל ללכת עם חולצות בוורוד בהיר, הביא איזה יועץ תקשורת, יועץ תדמית מחוץ לארץ, וקצת הכניס את זה למושגים שלנו. אז הנה למשל דוגמה איך יכולתי לעזור. אני תקוע קצת, קודם כל זה מדהים, אבל דיברתי על הפרזנטציה גם. כאילו, מה נגיד אותה בחורה שאת אומרת, יושב ראש הדירקטוריון, שעושה פרזנטציה טובה, מה הכלים שאת לפרזנטציה? אז אני אומר לך, היא ספציפית לא הייתה צריכה אותי, אבל למשל, יש לי בעלת עסק, שהייתה צריכה לעשות, שהיא עוסקת בדיאטות, והייתה צריכה לעשות פרזנטציה להרבה מאוד אנשים, ושאלתי אותה איפה זה היה באיזשהו בית מלון כזה גדול, ואמרתי לה, הדבר שאת לא עושה, היחידי שאת לא עושה, את לא נאחזת בפודיום. לעמוד מאחורי פודיום, זה או להחזיק את הפודיום מהצד, זה קצת, אנחנו צריכים איזה משהו שיתמוך בנו, שיעזור לנו. מי רוצה כזאת תדמית מול קהל כזה גדול? לא. ג'וליאני למשל, כשהיה ראש עיר, אנחנו אז גרנו בניו יורק, הוא כל כך פחד, זה מצחיק לחשוב על האיש הזה שהוא באמת כל יכול, כל כך פחד מלעמוד מול קהל ולדבר, והיה תמיד מתחבא מאחורי הפודיום שלו. ועבדו איתו אנשים, כדי ללמד אותו איך צועדים הלוך ושוב, ואיך כשמישהו מתנגד לך מהקהל, שגם על זה צריך ללמוד בפרזנטציה, מה אני עושה כשיש לי קבוצה ופתאום מישהו מתנגד? הרבה אנשים באופן טבעי ירתעו ולכו קצת אחורה. לא. אני דווקא יורדת מהבמה, אם אני על הבמה, אם אני על הרצפה רגילה יחד עם כולם, אני מתקרבת למשל למי שמתנגד לי. ואני עובדת עם היד שלי, נניח עם היד הימנית שלי, אני באה אליו, וכאילו חיבוק, כאילו, הרי אנחנו לא נוגעים, והרי מה פתאום אני אחבק את זה שמתנגד לי, זה לא הגיוני, זה לא מרגיש נכון, אבל ברגע ששלחתי את היד שלי בצורה כזאת, שהיא קצת מעוגלת, והיא קצת תנועה של מחבקת, זה מדהים איך טון הדיבור משתנה. עכשיו, לחזור לאותה בחורה, בפרזנטציה, ב-PPT שלה, אני לא יודעת איך עושים את זה, היא הייתה סגורה, הכל היה בסדר. ועשיתי את התרגילים על איך היא הולכת וחוזרת, ואם את צריכה להיאחז בכל זאת במשהו, כי הרבה אנשים אומרים, טוב, אז מה עושים עם הידיים? תחזיקי כרטיסיות ביד, גם אם את לא צריכה אותם, זה גם יראה לאנשים שמאוד התכוננת ואת מאוד מסודרת, זה רק יכול לעזור. תחזיקי את הכרטיסיות, אם את לא יודעת מה לעשות עם הידיים, תחזיקי ביד אחת או בדרך כלל אנחנו אומרים להחזיק מרקר. או קליקר. קליקר, זה משהו שהוא מוערך, כזה עגול ומוערך, וזה חוזר לזיכרון הקדמוני שלנו, למוח הקדמוני. אנחנו מאוד אוהבים דברים שהם עגולים וארוכים, ואנחנו עושים אותם. מדהים. כמו למשל, אפרופו, כשאתה יושב בדייט במסעדה מול אשתך או עם מישהי, קורה דבר נורא מעניין, שלאט לאט התנועות שלכם הרי מתחילות להסתנכרן. כן, ואם אני מרימה את המזלג ולוקחת ביס, גם האדם שמולי באופן תת מודע טרח ייקח את המזלג שלו. תמיד שואלים אותי, למה במסעדות נסגרות כל העסקאות? כן. בגלל האינטראקציה, בגלל הזרימה. יש המון זרימה. תביא את המלח, תביא את הפלפל, תאכול את הלחם, אז יש איזושהי אינטראקציה נורא נעימה, אז הכל אי אפשר להגיד לא. נכון. אתה כל הזמן ביסת. אתה כל הזמן נכנס פנימה ליסת, אם אתה נורא נהנה, טעים לך. אתה כל כך מדויק. נכון, טעים לך, כיף. אז זה התהליך שאנחנו רוצים שיקרה דרך אגב בכל אינטראקציה שאני מסתכל. נכון, ואגב, גם אם אני לא צריכה את המלח, כדאי לי לחשוב על זה, לבקש ממנו שיעשה משהו כבר בעניין. זרימה, להיות אני חושב שבכל העסק הזה, להיות בזרימה עם הסביבה שלך ועם עצמך, להרגיש עם זה בנוח. נכון, ומה קורה אם האדם מולך שם סיגריה בפה ואתה לא מעשן? אוי ואבוי, אני לא סובל לסיגריה בפה באופן כללי, זה קשה לי לחשוב על זה אפילו. מה שקורה באופן טבעי, אנשים ייקחו את היד שלהם, יושיטו את היד אל הכלי הזה עם הסוכר, שיש שם את הסוכר הזה בתוך כזה דק וארוך, כן, והם מוציאים ומתחילים להתעסק איתו. מדהים, מדהים העניין הזה. מטורף העולם הזה. כן. איך הגעת לכל זה? אז אני הייתי עובדת סוציאלית. כי את ורבלית בטירוף. כן. וזה מדהים. כי זה מדהים. כי היכולת הוורבלית היא לתקשר עם אנשים, לייצר שינויים, את צריכה לגרום מישהו לעשות שינוי. תכף אני אשמח לשמוע על המוצר חדירה ומה ההערות שאת עונת לי, אבל איך אני הייתי משפר את עצמי, אבל איך הגעת לכל הידע המטורף הזה? כן. טוב, קודם כל אל תשכח שיש לי 30 שנה של ותק, ניסיון. וזה באמת אין לאף אחד. אני מכיר מלא אנשים עם 30 שנה של ותק וניסיון ולא יכולים להיות במקצוע הזה. כן. זה מקצוע.
אז אצלי הוותק והניסיון מאוד עוזר. כן. אבל לחזור לשאלה שלך, איך הגעתי? אז כן. אמרתי, אני הייתי עובדת סוציאלית לפני כן. וההתמחות בעיקר בפתרון משברים לטווח קצר עם עולים חדשים. ואז התגלגלנו אני ובעלי דאז לשליחות הראשונה שלנו במיניאפוליס, מינסוטה. ושם פתאום ראיתי מודעה בעיתון שעושים קבוצה של צבע. זה דבר נורא מוזר. מלמדים איזה צבעים כדאי ללבוש, ואני חושבת לעצמי, מה כבר אפשר ללמד אותי על צבעים? אני כשהייתי בצבא, הייתי בלהקת צבעים. ולימדו אותנו שאם העיניים שלי נניח ירוקות, אז אני מתאפרת בירוק, ואם אני אלבש ירוק זית, אז זה יוציא לי את הירוק של העיניים, שהכל נכון. אז באתי לקבוצה הזאת קצת עם מין, טוב, נראה מה יכולים לחדש לי. ובאמת באתי עם חולצת ירוק זית הכי יפה שהייתה לי. הגיע תור שלי בקבוצה לשבת מול הקבוצה, ואז היא מתחילה לפרוס עליי פיסות בדים, ואמריקאים יש להם הרבה נימוס. והיא אומרת לי, החולצה שלך מאוד יפה, מחמיאה לי מאוד על החולצה, והיא אומרת לי, ועכשיו הייתי רוצה להראות לך ירוק אחר. והיא שמה עליי ירוק יותר חלחל, ואני מסתכלת על עצמי מול המראה, ובבת אחת היא מורידה את הירוק חלחל, ואני נשארת עם הירוק זית שלי, ופתאום אני רואה כמה שהפנים שלי הפכו להיות חולת צהבת. זאת אומרת, אני נראית חולת צהבת עם עיניים מאוד יפות. אז הבנתי את הסיפור הזה, ואמרתי, וואלה, אף אחד בארץ לא עושה את זה, אנחנו חוזרים לארץ, אני הולכת לעשות את הסיפור הזה, ובהתחלה חשבו שאני יועצת צבע, אז מה, אז את צובעת קירות ודברים כאלה, אבל כן, זה היה הדבר הראשון שלמדתי. אמרת ככה, ובאלן, להקת צבאית, איפה היית? בלהקת פיקוד המרכז, וזוהי רק ההתחלה, זה אנחנו. כן, כן. איזה מדהים. שזה גם בטח עוזר לך מאוד, לא? כן, האמת היא שהייתי טיפוס שונה לגמרי לפני שהייתי בלהקה, ובלהקה למדתי המון ניסיון על במה, שזה עוזר לי גם עכשיו כשאני מופיעה, וגם כן, הביטחון הזה. כן, הוורבליות, השצף, הקצף, הלחן, הדבר הזה של להופיע. כן, גם בבמה, תכף אני אחבר את זה לעניין שלנו, יש מין לגיטימציה להיות מה שאתה רוצה. בטח. וגם לגיטימציה להיות אתה, שאתה לא מעיז הרבה פעמים להראות את זה בפומבי. אני רואה שאני יכולה לעמוד ולשיר שיר לפני המאות אנשים שסתכלים, ואני יכולה לבכות באמצע, והדמעות נוזלות, ואתה מוציא את נשמתך שם, מדהים. וזה משהו כל כך אמיתי, וזה עובר לקהל. תראי, בסוף אתה גם מוציא את האלטר אגו. נכון. אתה משחרר את האלטר אגו, ויש שם איזה משהו מדהים. אני רואה את זה המון עם חברים שלי, שחלקם שחקנים, חלקם קומיקאים. ואני, את יודעת, אני מלווה אותם הרבה מאוד שנים. זה פשוט לא להאמין שזה כאילו 3 אנשים שונים, 3, לא 2 אנשים שונים. זה מטורף לראות אותם בבית, מטורף לראות אותם איתי, ומטורף לראות אותם על במה. זה כאילו 3 אנשים שונים. אבל אתה יודע שכל 3 הדברים האלה, זה באמת הם אותו אחד. ברור לי. עכשיו, כשבאים אליי אנשים לעניין של תדמית, ואני אומרת... לא רק שזה הם. אתה יודע, אני מספר על עצמי, אני לא חושב שאני יכול להיות מישהו בלי כל 3. כן. אני לא חושב זה מעניין, מה שאתה אומר. לא רק שזה כל אחד זה אני. אני מסתכל על עצמי על במה, ואני מסתכל על עצמי מול חברים, או מול בעבודה, או משפחה. לא יכולתי להיות ניר, אני חושב שאם לא היה לי את הבמה, לא הייתי יכול להיות ניר. הבמה עושה לי נורא טוב, אני צריך אותה. האינטראקציה הזאת, לאומנים צריך להסביר את זה. אני רואה אותך בסדנאות שלך, איך אתה שופך את כל נשמתך שם. אני אוהב את זה, בשבילי זה קשה להסביר. זה לא מאמץ, זה. לא, אני מסביר לאנשים, לפעמים מנסים, שאם לא אני נחסם, אנרגטית. אם אני לא הוצאתי את זה, למשל, אני יכול להגיד מחור, כן? אבל אני אומר, בסוף אם אני לא, אני חושב שגם אצלך, כאילו, שאת הולכת להופיע היום, זה כאילו, זה מוציא אנרגיה. אני חושב שגם זה בערך העסק שלך, כי אני חושב שאם בן אדם לא מוציא את הכי טוב שלו, אז הוא חסום והוא תקוע. כן. אז אני חושב שבגדול מה שאת עושה לאנשים זה משחררת אותם מתקועות, מחסימות. כן, זה מעניין את לא מדברת על ה-COI, כי את נורא מנומסת, אז את מדברת איתי על מה יוצא לי מזה, אבל לא מה יוצא למי שלא נמצא איתך. כן. שהוא לא יהיה במיטבו, הוא פשוט, הוא יהיה אותו דבר, אבל לא במיטבו. כן. ואז הוא לא משפצר את עצמו, הוא לא לוקח את עצמו לרמה הבאה. והעניין הזה של זה לא אני שומעת את זה הרבה פעמים שאנשים אומרים לי, אבל זה לא אני לעשות ככה, או ללבוש את הצבע הזה, או ללבוש את הפריט לבוש הזה. ואני תמיד מזכירה לאנשים שזה לא חוכמה שאנחנו נהיה דבר אחד, ויסגרו אותנו באיזה מגירה, ויגידו, שלומית זה. לא, נניח יגידו על מישהי, היא תמיד באה בשחור. או לא, אנחנו גם וגם, והחוכמה היא בתדמית להרחיב אותה, כמה שאפשר, שאני אהיה מסוגלת גם להיות קלאסית
ולשדר את מה שקלאסיות משדרת, וגם להיות ספורטיבית ואנרגטית, שגם זה משדר דברים אחרים, וגם להיות רומנטית, או גם להיות דרמטית, כל דבר משדר משהו אחר, ואנחנו צריכים את כולם בתוכנו. מה המוצר חדירה אצלך? כי אני מסתכל, את כאילו איזשהו פקעת, כן. מלאה ידע, כן. מלאה בידע, אבל בסוף אני מסתכל, נגיד, על כל אחד שכרגע רואה אותנו מפה. כן. קודם כל אני חייב להגיד לך שאני מוקסם ממך. תודה רבה. באמת, זה מדהים בעיניי, כאילו הרמת אנרגיה שלך והידע והעטיפה. כן, עם אנרגיה אי אפשר להתחרות איתי. שזה מדהים. כן. אני מת על זה. בסוף הרי את עוסקת במדע התנהגות. נכון. ולשנות התנהגות אצל בן אדם, אם אתה לא מגיע עם כל הקסם והאנרגיה שיש לך, שזה כנראה קיבלת מלמעלה, אבל אני אומר, אם נולדתי עם ה-DNA הטוב הזה, אני אומר לעצמי, אבל בסוף רואה אותי כרגע איש עסקים. מה המוצר חדירה? מה, נגיד עכשיו אני משאיר פה את הפרטים, מה הוא מקבל, איך זה עובד? אז אני סליחה לי שאני פרקטי לשיווק. כן, פרקטי זה טוב לי. פרקטי זה טוב לי. אני באמת יכולה מאוד להתפרס. מוצר חדירה שלי זה מפגש של 45 דקות, שמגיע אליי הלקוח, בעל העסק, ואני מסתכלת, עושה סקרינינג כזה, אני רואה את מה צריך לתקן בלבוש, את מה צריך לתקן לו בשפת הגוף, בפרזנטציה שלו אני מבקש ממנו לדבר איתי ככה כמה דקות, ומה הוא יודע על הנימוסים בעסקים, ואני עושה איזשהו סקרינינג כזה, ואני אומרת לו 1, 2, 3, 4, איזה דברים אתה צריך לשנות עכשיו, שהכי קל לשנות אותם, ואם אתה עושה אותם עכשיו, ממחר בוקר אתה סיפור אחר. אז זה, עכשיו, אם אתה רוצה שנעבור לשלב הבא, אז זה כבר עוד מוצרים שאני נותנת על זה. יש שם למפגש הזה? אם יש שם, תן לי שם סקסי. upgrade. upgrade? כן. אני חושב שזה מה שאת עושה. בסוף את עושה upgrade yourself. א', זה יוניסקס, גם גבר, גם אישה. כן. אבל אני חושב שיש פה מפגש upgrade, שאני אומר, תקשיב, grade, כי אתה נותן לו גם ציון, בסדר, upgrade, לוקח את עצמך, אני מקמת אותך, תכף, אני אשמח שתעשי את זה על עצמי, שכולם יוכלו לראות את זה, אני מאוד פתוח לבקרה וביקורת, אני אוהב את זה, ואני יכולה להגיד הכל חופשי. אני חושב שזה משהו שהוא מס, כי בסדר, אתה אומר, אתה מגיע אל 45 דקות. אני מייצרת לך, נעשה, קודם כל, את המצב המצוי שלך, את המחירים שאתה משלם, שאתה לא מודע אליהם בכלל, בכל 4 פרמטרים שהצבנו, ואת המצב הרצוי שלך, ואיזה מחירים אתה לא תשלם בחיים שלך על חוסר נוכחות, חוסר פרזנטציה, חוסר צבעים נכונים, חוסר התאמה, והחיים יהיו לך בזרימה הרבה יותר מהירה, אתה לא תרגיש את התקוע ואת החסמים שלך, שזה מה שקורה שאתה בלי שלומית, שאתה לוקח את הדבר הזה. אמת. אז אם הוא רוצה אחר כך להמשיך, אז אנחנו נכנסים לכל הסיפור של הצבעים של הייעוד צבע, שזה מוצר חדירה נוסף שלי, את העניין של הצבע, כי אף אחד בארץ לא מומחה לדבר הזה כמוני, אז עושים את הייעוד של צבע, ומהיום והלאה, אותו לקוח שלי... רגע, מה זה ייעוד צבע? מה זה אומר? נגיד עכשיו קרן אשתי רואה את זה, כן. ואז מה היא אומרת? את מגיעה אליה ואת אומרת לה מה הצבע שהכי... אני רואה מה צבע הפנים שלה. מה צבע הפנים שלה. אז זה פיזי או זום? פיזי. לא, זה פיזי. כן. זה פיזי. זה לא זום. דברים אחרים אפשר בזום, זה לא. כי זה משהו נורא מדויק. אז אני צריכה לראות את הצבע של הפנים של קרן או של מישהו אחר. אם היא שייכת לאנשים העצובים חומים, אני כבר נותנת טיפ. אם אני ממש מזהה שאני צהוב, או לפעמים אומרים עלינו שיש לנו ירוק זית בפנים, או בן אדם חום, אז צריך להימנע מללבוש את הצבעים שמעורב בהם צהוב. זה תורה שלמה שהתחילה 1917, יוהנס איטן, לא אכנס לזה. אבל יש, זאת אומרת, כולנו, יש לנו חצי מהצבעים שבהם אנחנו נראים יותר טוב. אז עכשיו יש לנו, כאילו, את אומרת, יש לי למעשה 2 מוצרי חדירה, יש לי אחד את ה-upgrade, שזה יושב על 4 פרמטרים, ויש סתם דוגמה color up, סתם אני זורק כרגע, ואת אומרת לך אחד זה color up, כאילו לייצר את המצב. עכשיו, כשבא אליי רק בשביל מוצר חדירה של ה-color up, אז אני רק אומר לה לאיזו, אני כמובן אראה לה איך זה עובד נכון ואיך זה עובד לא נכון, כי אם היא לא רואה, זה לא משנה כמה אני אדבר על זה. צבע צריך לראות. והיא תראה את ההבדלים בצבע נכון ללא נכון, נניח אני אשים עליה, אני יודעת מה, נחושת אל מול ורוד מג'נטה. היא תראה בעיניים לבד, ואז היא שלי, ואז היא גם פנויה באמת לראות את כל שאר הדברים. אז אני אומר לה מה עונת הצבעים שלה, אני אראה לה כמה שילובים, ושלחתי אותה הביתה. אם היא רוצה את הדרגה יותר גבוהה, אז אנחנו נעבוד על כל השילובים האפשריים בתוך הקבוצה שמותר לה. ואנחנו נאמר, הנה, השילוב הזה, זה צבעים ניטרליים, אבל צבע ניטרלי זה לא רק שחור.
צבע ניטרלי זה גם כחול כהה, זה גם, תכף נדבר על זה. היא צריכה גם לדעת את הפסיכולוגיה של הצבע בתוך קבוצת הצבעים שנבחרה עבורה. אז זה כבר משהו שהוא הרבה יותר. ואז היא גם מביאה בגדים מהבית בשביל להראות לי איזה צבעים אנחנו עושים סדר. לפעמים כשמזמינים אותי שזה מוצר אחר לגמרי, שאני אבוא לארון ואני אעשה סדר בארון, זה לא לסדר ולקפל. לא, ברור שלא. כן. זה לראות איזה צבעים נכונים, לא נכונים, מה שלא נכון מעבירים לויצו. זה לבדוק את הגזרה, זה סיפור שלם. זה כבר מוצר הרבה יותר מתקדם. אז גם זה... כולל ללכת איתך לחנות, כולל דברים אחרים? כן, אם יש צורך, אני הולכת גם לחנות, לאותן חנויות שאותה גברת או אדון רוצים ללכת, כן. היה לי... ואין לי ספק שלאחד כמוך בטוח יש הרצאה גם. נכון? או שאני מפספס בגדול? לא. אני עושה בוודאי. אם לכן הרצאה זה כמו נראה לי שלי לא תהיה הרצאה, זה לא נראה לי, זה ממה שאני... אנחנו לא שם. זה לא נראה לי. אז מה ההרצאה אומרת? כן. והיא יותר לארגונים בטח, ל-B2B? כן, אז בארגונים וחברות מזמינים כל פעם תלוי לאיזה נושא. אז אם מזמינים אותי נניח לאנשי שירות, אז אני מדברת על איך נותנים שירות נכון ואיך עושים שירות טוב, הרי בסך הכל הלקוחות שלנו הם אלה שממלאים לנו את המקרר. ברור. אני עושה איתם תרגיל כזה אגב. יכולים להזמין אותי על העניין אני אספר לך סיפור. חברה שאני לא אזכיר את שמה כי כולם מכירים, אבל היא נותנת כל מיני תקנים, היא מאשרת תקנים לכל מיני מפעלים, ומתקשרת אליי המנכ"לית ואומרת לי, תשמעי, הלקוחות שלנו, שזה אנשים בעלי מפעלים, אומרים לנו שכשבאים הנציגים שלנו, הם לא מתייחסים להם ברצינות והם מזלזלים. אני שואלת אותה, מה זאת אומרת? היא אומרת, אני לא יודעת בדיוק מה קורה שם, אבל לקוחות אומרים שהנציגים שלנו מזלזלים בהם. קראה לי, באתי מוכנה על מצגת של שפת גוף, הכל וזה, ואמרתי, רגע, לפני שמתחילים בצורה דידקטית, כי אני גם יש לי צד מאוד דידקטי, אמרתי, בואו נצלם את הסיטואציה. אתם יודעים איך הלקוחות שלכם נראים, אתם תשחקו את עצמכם, אני מצלמת עכשיו 3 סצנות, ואני רוצה לראות מה הבעיה. סצנה ראשונה, צילמתי, שנייה, התחלפו, שלישית, התחלפו שוב, ואחר כך אני מראה להם את זה, אנחנו רואים על המסך הגדול את איך הם נראו, ואנחנו יכולים לנתח. והסתבר שהדבר שהכי היה שם, זה הישיבה של הנציגים מול הלקוחות. אתה מכיר את הישיבה הזאת שיושבים ככה עם הידיים ונשענים אחורנית? שתגע מזה. כן, שזה ישיבה של עדנות, זה בא מזה שבמיטה כשאני שוכב ככה אני המלך, לא חשוב, יש סיפור היסטורי איך התגלגלה התנועה להיות מה שהיא, והיה ברור לי שזה העניין, וגם כל הזמן הישיבה הרחוקה הזאת, במקום כשהוא מדבר על כמה קשה לו לעשות בשביל שיהיה תקן וזה, איפה אתה? איפה החיבור? איפה הרפור שלך? הם לא מכירים את העניין הזה של רפור, של כימיה בעברית. כן, ברור. הם לא יודעים להסתכל במבט ידידותי לעיניים, מסתכלים כל הזמן במבט דומיננטי, שהם מסתכלים עליהם. מה זה הדברים האלה? כן. לחיצת היד צריכה להיות, השיקוף תנועות, בקיצור, אז הנה נתתי הרצאה שהיא כל כולה עסקה בשפת גוף, כדי לשפר את שפת הגוף שלהם מול הלקוחות שלהם, למשל. יש לי הרצאה שעוסקת... רגע, זו הרצאה שמתעסקת, מה הנושא שלה, מה השם שלה? שהיא עוסקת בשפת גוף. זה השם של ההרצאה, שפת גוף? כן, אתה רוצה לתת לי שם? ככה תזרוק. אני אגיד לך מה, אני כל הזמן אגיד את זה, אני חושב שאפרופו חלק מאימג' ומתדמית זה שמות. כי בסוף אתה מתאר דברים, אני צריך לשים שם תואר, לכל דבר שאני אעשה יש שם תואר, ברור. כן, אז הרבה פעמים הם אומרים לי, אנחנו רוצים שהשם של ההרצאה, שההרצאה תעסוק בזה, אנחנו רוצים שזה יהיה בשם. אני נותנת להם את השם שהם צריכים, אבל ברור להם שכשאני עושה את הדבר הזה, הם מתרגלים איתי, והם יוצאים איתם משם שהם יודעים. עכשיו, מעבר לזה, בגלל שיש לי אחריות, זה חלק זה הדבר הראשון בערכים של העסק שלי, זה שאני נותנת גם אחריות לפחות ל3 חודשים, בשביל שהם יכולים להתקשר אליי, ולא להתחיל להתלבט, זה ככה, תתקשרו אליי, תשאלו אותי, אני אפתור את זה. אתם רוצים לשלוח לי צילום, תשלחו צילום, אני רוצה להגיד לך, חשוב לי שכולם יבינו את זה, לפעמים, אני פוגש אנשים, ואני אומר להם כמה חשוב לי כל הזמן השיטה שלהם, הרי תראי כמה ידע יש לך, זה באמת, זה כמות אדירה של ידע, ובסוף אם אני לא מייצר לבן אדם פרוסס, של איך זה בנוי, למה תמיד אצלי הכל במפות, הכל בשמות. נגיד, סתם דוגמה, נגיד להרצאה שלך, אני אקרא שלומית שפת הגוף. בסדר? לא משנה אפילו את השם. כאילו, במקום שלמות. כי ככה אני שלומית תדמית. אז שלומית תדמית, שלומית שפת הגוף. הנה, דרך אגב, שלומית תדמית, שלומית שפת גוף, זה שלמות שפת הגוף, זה כל אחד... עכשיו, זה לא משנה בכלל השם. כן. משנה שזהו, יש בידול לבן אדם, אי אפשר לנצח אותו. כן. בסדר? הפגישה הזאת של 45 דקות איתך, של upgrade עם שלומית, זה סלוגנים. זה upgrade yourself. אני חושב שזה, הרי בסוף המוצר, אני אתן לך רגע את הסוף, אני חושב שאני רוצה להסביר כולם. המוצר שלך, בתפיסה שלי, הוא לא nice to have.
לא, זה must have. אז אם המוצר כן. הוא must have, אז כאילו אני צריך לדבר שזה must have. אני למשל, 50 דקות איתך, אני אומר, כל בן אדם ביקום היה צריך לפגוש את 45 דקות, אני מחכה בשקט לקבל את ה... בארצות הברית יש לכל אחד את העורך דין, את הרואה חשבון שלו ואת היועץ תדמית שלו. מדהים. כן, כן. אז אני אומר, בסוף השמות האלה, זה שיטה שיצרתי, כל כך הרבה ידע, ולקבל הכל, ולארוז את זה בתוך איזשהו דיסק און קי כזה, שאתה נותן למישהו 45 דקות קפסולה, שתשנה לך את ההתנהגות. כן, אז יש לי גם את הקפסולות האלה, ויש לי, כמו שאמרנו, ברור. גם פיתוח של הלאה של המוצרים. יש ארגונים שאומרים לי, תשמעי, אצלנו באים לעבודה ונראים רע, והרי העובדים שלנו הם שגרירים שלנו, והם לא מבינים את זה, והם מתלבשים נורא. היה לי... הבוקר כתבתי כן. למני, אצלי במשאבי אנוש, כן. שאני רוצה תגי שם לכולם. כן. הבוקר. אמרתי לו, תקשיב, אני רואה שהלקוחות שלי מסתובבים ולא יודעים את השמות של העובדים. אז אני רוצה כמו אולימפיאדה כזה, הבוקר. סתם, כן. במקרה, לא, אתה יודעת, זה... תן להם לבחור אגב, לא רק משהו תלוי, אלא גם משהו שיוכלו לשים על כיס או על הדש שהם של יבחרו? הז'קט. וחס וחלילה, אל תרשה להם לשים את הטאג פה למטה ליד ברור. החגורה, כי אנחנו מסתכלות ישר לשם, ברור. ולא עושים דבר כזה, לא עושים דבר כזה. בוא נעשה רגע עליי. את מכירה אותי קצת מהכנסים, קצת כן. מהסדנאות וקצת ממה שאנחנו עושים כן, פה. כן. תרגישי חופשי. אוקיי, אז בדרך כלל אתה... את לא צריכה להיות כמו האמריקאים שתשמע, אתה נורא ככה, אתה לא צריך, אפשר לוותר על ה... אתה כן. נראה נורא טוב, אבל צבע אחר. האמריקאים אגב לא משתמשים במילה but, הם לא אומרים אבל, הם אומרים having said that, Having said אז, ואצלנו אנחנו צריכים, בתקשורת כן. טובה, אנחנו צריכים להגיד יחד עם זאת. נכון. אז אתה תמיד לבוש בשחור, בחולצה נכון, שחורה. נכון. היום באתי בשבילך בכחול. כן, אז אני אומר לך תכף מה ההבדל. תראה, אם הייתי צריכה להחזיר אותך הביתה, הייתי מחזירה אותך הביתה... לעמוד? כן, בלי כן. חולצה. בלי חולצה? כן, תכף אוי, אני זה אסביר נשמע לא טוב, למה. הייתי בא בלי חולצה הביתה, כן. אז אני אסביר, אתה עם חולצה בכחול כהה, יש לך כן. מתחת תכף גופייה, תכף נתייחס, אתה עם ג'ינס כחול ונעלי התעמלות בלבן. כן. אז עם אני- כחול, שימי לב, חובר כחול לכחול. כן, סתם, כן, אני צוחק. שזה כן. נחמד, זה לא סתם, חובה. סתם, אני צוחק. אז אני אומר, קודם כל, אתה ניר שייך לאנשים האדומי פנים, כמו אינדיאנים. ואנשים שהם אדומי פנים צריכים ללכת דווקא עם צבעים שמכילים בתוכם ערבוב של צהוב. למה? כי מה שחסר לך בפנים זה את האיזון של פיגמנטים צהובים. ולכן כשאתה לובש שחור או כחול כהה, ישר בולט האדום של הפנים. וכשאתה מדבר ואתה מתלהט, אני הרבה הסתכלתי עליך, אתה נהיה אדום עוד יותר. נכון, אני אדום. ואתה מדבר עם כל כך הרבה conviction, כן. שאתה כולך אדום, והשחור או הכחול הכהה עוד יותר מדגישים את זה. אז אני צריך לעבור בשבילך- לצהוב. לא, צהוב זה רק המחשבה. אוקיי. אתה, המקביל שלך לשחור, דברי איתי פרקטי, את אמרת לי כן. צהוב, אני מחר בא עזוב. בחליפה צהובה. לא, אז אני אסביר לך אני בדיוק. עושה סטורי, אני אומר להם, חבר'ה, את רואים את הצהוב? שלומית זה אמרה. שלומית, זה לא אני. אז מה זה אומר? אבל רק- אולי זה לא יהיה ניר, אז חכה רגע עם זה. אז המקביל שלך לצבע השחור הוא חום חציל. ככה, אתה יודע איך נראה חציל? כן, שחור, יפה. לא, שאני לא. מפספס משהו, אני... כן, גברים רואים פחות... וואו, בדיוק, כן. אני חושב שחצי, אבל כן, אוקיי, כן, חום אבל זוג חציל. שלי אומר, מה אפרסק? זה פרי, מה זה? כן. זה צבע? כן, זה אז כמו ש- כן, אז אנשים אדומים כמוך צריכים לחשוב על חום חציל במקום שחור, על שנהב במקום לבן, על, אם הזכרנו צהוב, שהוא צבע מאוד ספורטיבי, לא סתם צהוב. אתם אנשים מיוחדים, אתם צריכים ללכת עם צהוב שהוא כמו צהוב חלמון, שזה בעצם צהוב שמעורב בו בפנים אדום כזה בערבוב. צבע מאוד... כל צבעי הסתיו למשל, שבטעמי האישי זה הצבעים הכי יפים שיש. מה זה צבעי הסתיו? תקשיב, אוקיי. אני מרגיש, אתה יודע, זה כאילו, כאילו יש לך שפה משלך, צבעי הסתיו. אז אני אומר לך- איגור, למה אתה לא בצבעי הסתיו, אחי? יש לי ירוק פה מאחור. זהו, כן, אנחנו... לא, אתה יודע- איגור בשחור לבוש נכון, כי איגור הוא חום בפנים וזה נכון לו. אבל אני אגיד לך אוקיי. מה זה צבעי סתיו. זה ירוקי זית וחומי אדמה, ואדומי אדמה, וברונזה, ונחושת, בסדר? אוקיי. וירוקים כאלה, או ירוק רעל, כזה ירוק אז זה מה שאני ניאון. צריך, את חושבת? אני יודעת. לא, ברור, כן. סליחה עכשיו- שאמרת, את חושבת, צודקת 100%. כן, עכשיו, אם היית יושב אצלי בייעוץ כזה... עכשיו, קודם כל אני רוצה להגיד לך משהו. כן. תזכרי מה אני אומר לך. כן, אני בן אדם, כן. ותבדקי אותי, בסדנאות הקרובות, לומד נורא מהר. כן, וכל מה שאומרים לי, אנשים שהם מומחים, שאני בוטח בהם, אני עושה. כן. אצלי, להבדיל מכולם, תבדקי אותי, זה אומר שאת תראי שביום שישי הקרוב, אוקיי, אני הולך וקונה.
כן. אין אצלי סיכוי שמישהו, אני אקבל משהו ואני לא איישם אותו. כן. ותראי בסדנות הבאות, תראי, אני לא בדיוק יודע מה זה אומר, מה שאמרת, צריך להעביר את זה כן. לתרגום לאשתי, אבל צריך רגע להעביר... לא, אל תעביר לי לתרגום. אני ארחיק לכת איתך. אני אתן לך פנקס קטן, שכשבאים אליי לייעוץ צבע מלא, אני נותנת פנקס קטן שיש בו פיסות עבדים של בדיוק הצבעים שאתה צריך ללכת בהם. עכשיו, אני מלמדת איך להסתכל אם זה בין לבין, אם זה יותר בהיר, יותר כזה, לא חשוב. זה מטורף, יש לך מוצר חדירה משוגע, למה לא דיברנו עליו? כן, כי יש לנו זמן קצוב, ואנחנו צריכים להחליט על מה... לא, שום דבר לא קצוב. את אומרת לי, יש לך מוצר שנקרא טמבור לגוף. כן. יש לך מוצר, יש לך את כל הפלנטה, את כל הצבעים, ואת אומרת, אני אדע, אתה תבוא אליי, ואתה תצא מזה עם הצבע שהכי נכון לך. טמבור לגוף, שזה מטורף בעיניי. כן, ועם זה אתה נכנס לחנות, ועם זה אתה קונה. ואז אתה, מי קונה אצלך בגדים? אתה או אשתך? לא, אני לא קונה כלום, רק אשתי. למה? למה אתה לא קונה בגדים? וואו, לא יודע, זה לא עושה לי כלום. זה לא צריך לעשות לך. התהליך הוא שאתה נכנס לחנות, עושה סקירה מהר עם העיניים, אתה אפילו לא נכנס פנימה, פותח את הדלת. רגע, ברשותך, אני חייב לעשות משהו, ברשותך, אני אומר רגע סטורי. אני רוצה שתפני רגע לקרן. כן. וזה חשוב לי רגע שתביני, בסדר? ממי, אני רוצה שתקשיבי טוב, אני מעלה את זה גם לסטורי, ותקבלי טוב מאלופת העולם בצבע לפנים. כן, שלומית, מה הצבע שהכי מתאים לי, בבקשה, את שולחת את אשתי? טוב, אז היי קרן, הצבעים שניר צריך ללכת איתם, זה צבעים שהם בנויים על צהוב, כלומר, חום חציל במקום שחור, שנהב במקום לבן, ירוקי זית, תקני לו חומי אדמה, תקני לו אדומי אדמה. כי אני אינדיאני. כן, כי הוא אדום בפנים. כי אני אינדיאני, אני אדום, אני אשכנזי רומני. כן, גם אני רומני אגב. טוב, אז בדיוק, אז בגלל שאני אשכנזי רומני אדום, אני צריך את הצבעים האלה, ממי. כן, כי כשהוא הולך בשחור וכשהוא הולך או עם לבן, או אפילו עם הכחול כי יש של עכשיו, זה רק מדגיש כמה שהפנים שלו אדומות. ולכן הוא צריך לעזוב את הצבעים האלה ולעבור לצבעים החמים, כל צבעי סתיו. ניר אמר, אני לא יודע מה זה צבעי סתיו. לא, אמרתי שאני רק, הכל קרן קובעת, זה מה שאמרנו. אגב, ועכשיו אני שואלת, קרן, למה את קונה לו בגדים? מה, הוא ילד גדול, הוא לא יכול לקנות לבד? אמרתי לו... לא נעים להגיד לך שהיא גם בוחרת לי בגדים. כן? כן. וואלה, תנאי שירות אצלך יוצאים מן הכלל. יש הרבה דברים שישמחו שאת תבחרי עבורה. אין, האישה הזאת בעולם. אז אני רוצה לומר, קודם כל הבטחתי לניר מתנה. אוקיי, אחר כך, כן. אני מבטיחה לך מתנה שאני אתן לך את הפנקס הזה, ותעביר אותו לקרן. עכשיו ברצינות. בוא נדבר רגע ברצינות. דרך אגב, את לא מבינה, הכל ברצינות. אוקיי. אני אצלי, אני מת שכל הקהל שלי יהיה כזה. זה מתנות. זה מתנות, אני חושב שזה שינוי חיים. תראי, אני מבטיח לך, אני לוקח את זה, אני אומר, גם אני צריך לקנות, אני אקנה, אני אוהב את זה, כאילו, אני אוהב שינויים, אני לא אוהב את הסגנסיה שיש בעולם הזה. אז קודם כל, ברור שברצינות כן, ועכשיו אני איתך. ואני רוצה לומר, בעניין התחלתי לומר, תראה, כשאתה נכנס לחנות, אתה לא צריך להיכנס ממש פנימה. אתה עושה סקירה בעיניים עם כל הדברים שהם מציעים. הרוב תלוי, לא משנה, מקופל. אתה ישר אומר, רגע אחד, אין לשם שום דבר מהצבעים שלי. ישר יצאת מהחנות, זה לקח לך מה? קצת פחות מדקה? הרבה גברים לא אוהבים לעשות קניות, כי מה, אני אכנס, אני לא יודע מה לקנות. לא, כי קודם כל, מה נתחיל מהסוף? הכל באונליין היום. כן. זאת אומרת, אני לא זוכר מתי הלכתי לחנות. כן. אונליין זה יכול להיות מסוכן, בגלל שהצבעים שמופיעים שם, ללבוד צבעים מדויקים, שלא לדבר על בעיות של מידות, ואני מכירה כי גם אני נפלתי בזה, אז קרן קונה רק אונליין, אבל כן, כאילו, בסדר. אין לי בעיה ללכת, זה לא... אני באמת חושב שזה נורא נורא חשוב. כן. אז רגע, אז תני לי רגע לסכם, לי לפחות בראש, בסדר? כי אני יודע, לפני שאני עוברת אליך, לגמור אותך. כן, לפני שאת גומרת, יש לי 3 מוצרי חדירה, שהם מטורפים בעיניי, יש לי הרצאה, בסדר? יש לנו 45 דקות של upgrade, יש לנו את color up, שצריך להבין את הדבר הזה, שאני יודע להתאים את הצוות. רק שיהיה לי גם בסוף פרקטיקה לאיך אני מייצר לידים מהדבר הזה, שתוכלו לראות את כל הפרטים של שלומית פה, כאן באתר הזה, תיצרו איתה קשר, ו-color up, upgrade yourself, it's about time. כן, נכון. אז נחזור אליך. ההבדל בין ללבוש כחול כאלה שחור, שחור הוא צבע יותר דרמטי, אם זה המסר שאני רוצה להעביר, כחול כאלה נחשב צבע יותר מתוחכם. אז אם חשוב לי בסיטואציה לא לראות דרמטי, אלא לראות מתוחכמת יותר, הסיבה היחידה דרך אגב שאני לובש כהה... לא אתה, אבל אנשים, עכשיו נתתי טיפ לאנשים. לא, אני חושב שהסיבה היחידה שאני לובש כהה, זה פשוט שבגלל שאני מרגיש שאני שמן.
אז בגלל שאני מרגיש... ומה אתה חושב? שכשלובשים צבע כהה, זה מרזה אותך, ובמקום מידה 52 תהיה 42? מה אתה חושב? קודם כל, יכול להיות שאני טועה, ובזה את יושבת פה, אבל כאילו בתחושה שלי, יותר נוח לי עם צבע כהה, לא יודע להסביר למה אפילו. אני אומר לך, צבעים כהים, ניר, מטשטשים את הנקניקיות שיש לנו. זה הכל, הם לא באמת מרזים. מה זה נקניקיות? סלחי לי? שומן? כן, שלפעמים זה נוזל לי פה ונוזל ומעל החגורה של המכנסיים. אז לא רואים את זה. לא שלא רואים, זה טיפה מטשטש. נו, מה? לא אמרת כלום. רגע. אז בשביל זה למשל, אתה עושה משהו טוב שיש לך גופייה, כי אם אתה לובש תמיד, גופייה מתחת לחולצה, היא תעזור קצת לטשטש את זה, ואז אתה יכול גם צבעים יותר בהירים. אבל אני מבינה שאתה רוצה לבלוט, אתה רוצה כל מיני דברים, בסדר, דיברנו על חולצה כהה. אז אמרנו כחול לא בשבילך. עכשיו אני רואה שמציצה לך פה הגופייה או הטישרט שלובש בלבן. זה שאתה לובש טישרט בלבן מתחת, זה בסדר גמור. שלא יראו. כן, למה אתה צריך לספר לי מה יש לך מתחת לחולצה? או לשים כחול, את אומרת. או שתשים כחול שיבלוט, טישרט בכחול שיבלוט פחות, אבל... אפשר גם לא לשים כלום? זה נראה לי ארסי כזה. אנחנו לא משתמשים במילים כאלה. לא משתמשים, כי זה לא מנומס. זה לא מנומס, אבל אני אומר לך... אני לא אגיד ארסי, אבל זה נראה לי, לא יודע, תבחרי את המושג, זה נראה לי שלוח. שלוח אני יכול להגיד? כן, כן. יופי, זה נראה לי שלוח, זה נראה לי כזה לא מכובד. כן. אני רואה הרבה אנשים הולכים עם חולצות בלי זה, אני לא יודע. אני אגיד לך, אצל גברים שהולכים בלי גופייה, אז הרבה פעמים החזה שלהם, שגם הוא לפעמים מנופח, בולט, וזה לא נראה טוב, ולפעמים הפטמות, גם של גברים, אני לא מדברת, תכף אני אומר על נשים, זה נראה לא מכובד, יותר מזה. הרבה פעמים כשרואים, אפילו גבר הולך עם החולצת פולו שלו, הצווארון לאט לאט, הצווארון מהר מאוד מתגלגל, זה נראה חולצה של חלישון, והטבור, יש החור של הטבור, שרואים אותו דרך החולצה, זה לא מכובד. אני גם לא שופט אף אחד, יש כאלה שאוהבים את זה. לי זה... אני אומרת, השאלה היא לאן? אני רואה הרבה גברים היום הולכים עם נעליים, בלי גרביים, או יותר גרביונים כאלה, ואז כאילו הג'ינס, אני לא אוהב את זה, אבל אם מישהו אוהב את זה, שאלה לא בריא. אז יש דברים של אופנה, שאנחנו מקבלים אותם לאופנה, ואחר כך זה יצא, אז זה בסדר. אבל העניין הוא שגבר צריך לחשוב, כמו אישה, מה אני רוצה לשדר? במיוחד אנשי עסקים. אני לא שואלת אותך בתור בעל עסק, אני לא שואלת אותך מה אתה אוהב. אנחנו צריכים לזכור שבתור בעל עסק, אני צריכה לשים את האגו שלי בצד. ואני צריכה לחשוב איך אני מתלבשת, בצורה שתהיה הכי טובה ללקוח שלי. דיברנו קודם על תדמית. מה זה הרי תדמית? תדמית זה כל האיכויות שלי והיכולות שלי, כפי שהן משתקפות בעיניים של מי שמסתכל עליי. זה לא חשוב מה אני חושבת על עצמי, לא כתוב לי פה את בחורה טובה מבית טוב, ואני צריכה לשכנע. עשתה אימי קאדי, שהיא פרופסור מנהלת את בית ספר לעסקים בהרווארד, היא עשתה הרבה מאוד מחקרים על תדמית, והיא מספרת סיפור נורא נחמד, אני חייבת לספר אותו. היא אומרת, תאר לעצמך שאתה יושב במגרש כדורגל, ואתה אוהד של קבוצה מסוימת, כל פעם שהקבוצה שלך זוכה, אתה קם מהמושב שלך ומריע ועושה. על ידך יושב, אתה אמרת ארס, אז כבר אמרנו את זה בכל רם, שכל פעם שהקבוצה שלך זוכה, הוא מתחיל לדחוף לך מרפקים, והוא מפצח גרעינים, אז הוא יורק עליך ומקלל אותך. מה אתה אומר לעצמך באותו רגע? אתה אומר, אני לא רוצה שום דבר איתו, הוא כמו אויב שלי, שום דבר. וזאת דעתך על האיש הזה. למחרת היום, אתה הולך בפארק, מתחיל גשם נוראי. פתאום, out of nowhere, מגיע השומרוני הטוב עם מטריה כזה, מגיע מאחוריך איש עם מטריה ואומר לך, בוא אני אעזור לך ללכת שלא תרטב לאן שאתה צריך להגיע. ואתה מסתובב אחורנית, את מי אתה רואה? אתה רואה. אתה איש מאתמול. עכשיו יש לך בעיה ואתה אומר רגע אחד, אז למי להאמין? אז הוא באמת בן אדם שנורא רוצה לעזור והוא טוב והוא בעדי, או הוא מה שראיתי אתמול. עכשיו מסתבר, זה בעיה להחליט. הוא מסתבר שמה שהמוח הקדמוני שלנו עושה, זה מה שראיתי אתמול. בגלל, מה ראית אתמול? לא, את אומרת כאילו, כנראה שמה שיקרה זה, המוח שלך יתפוס את מה שראית פעם ראשונה. כן, כי המוח ההישרדותי שלנו חייב להגן עלינו. אז הוא אומר, תן יותר משקל לזה שהוא האויב שלך. שים לב שם יש זה. כן. ועכשיו לך תוכיח שאין לך אחות. תשמר. צריך לעבוד כל כך קשה. בכלל, בתהליך המחירה שלנו, אני צריכה לשכנע למה המחיר שלי יקר, כי אומרים לי, יקר לי, מי כמוך מכיר, ויגידו לי את זה, ויגידו לי, המוצר שלך, ולא, בקיצור,
כל כך קשה למכור, למה להוסיף גם את העניין של הבגד? אני רוצה או רוצה לדעת שאני לבוש ומשדר כל כך הרבה מקצועיות, שאפשר להסתכל, מי שזה יגיד, אוקיי, נראה מקצועי, ישים את זה בצד. היא מדברת, אימי קאדי, מדברת על זה שבעצם מה שקובע את הרושם הראשוני שלנו זה שני ערכים שקורים בשניות. הדבר הראשון שמישהו מסתכל עליך, הוא צריך להחליט האם אני יכול לתת בך אמון, to trust you. ובדרך כלל כשאנחנו מתרגמים את זה, הכוונה היא האם אתה נראה לי אדם חם, שאני אתחבר לבן אדם חם. אז אני מסתכל בשנייה אחת לראות אם אתה אדם חם. אגב, כשאתה לבוש כל כך שחור, אתה לא תראה אדם חם. הדבר השני, הערך השני זה האם אני יכולה to respect you, האם אני מעריכה אותך. עכשיו, אני לא מכירה אותך בכלל. איזה מדדים יש לי להגיד, וואלה, הוא כנראה הוא בעל יכולת, כי אני אראה שהלבוש מקצועי, ואני אראה שהשפה שלך מסוימת, ואתה יודע לדבר, הוא יראה את כל המדדים האלה, 4 המדדים של התדמית, הוא יגיד, אוקיי, הוא יראה את זה בשנייה אחת, והוא יגיד, כן, אני יכול להעריך אותו. זהו. מדהים. ולכן שני המדדים האלה אנחנו עובדים עליהם כל הזמן. לכן אמרתי, אנחנו צריכים לשים את האגו שלנו בצד, ולחשוב מה עובד יותר טוב ללקוח שלנו. נכון שכשאנחנו הולכים במקומות של שכונות דתיות, אני לוקחת אורחים לפעמים, אז אני לא באה עם חצאית או עם מכנסיים, אני עולה על חצאית ארוכה, כי אני מכבדת. ברור. נכון. כמו שכשאתה מזמין לארוחה, אגב, אם אתה מזמין לקוח לארוחה, אתה זה שמשלם. הידעת? אני משלם תמיד, הידעת? אוקיי. תמיד, אבל זה כבר נושא אחר. יפה לך, לא, יפה לך. זאת אומרת, אם תזמין אותי לארוחה, אני אציע להשתתף, אתה תסרב לי, אני אציע להשאיר טיפ, אתה תאמר בסדר, אבל... אני לא אגיד בסדר, אני לא אתן, אבל שוב, זה נושא אחר אצלי. אוקיי. זה עניין של נימוסים בעסקים, ונכנסת פה פסיכולוגיה שאולי לא קשורה לעניין. כן, לא, אני כל כך אוהב, אני כל כך אוהב לתת, אני כל כך אוהב לארח, אני כל כך אוהב להיות בנתינה, אבל גם יכול להיות שזה נופל על דברים אחרים. נכון, צודקת. זה, הלקוח שלך הוא במרכז. האם אני מכבד אותה, נכון? ואם אתה מחליט שאתה, לא, אני משלם על הכל, איך מרגיש הלקוח שלך? אתה ככה מקטין אותו, למה? יכול מאוד להיות. צודקת. זה קשור לנימוסים בעסקים שאני מלמדת. נכון, לכבד אותו. זה כמו שאני אומר מישהו שמציעים לך מים, תיקח. גם אם לא בא לך. נכון. תיקח, תגיד כן, כי אז הוא גם, אתה יודעת, הוא מארח אותך, הוא רוצה לארח אותך. נכון. אגב, כשאני מעבירה הרצאה על נימוסי מזכירות, הרבה פעמים צריך לדעת שכשבא, כמו שאצלך פה במשרד, בא אורח, ישר יש מישהו שמרים את העיניים ואומר שלום ושואל אותו מה וזה בשביל לבדוק, וישר שולחים אותי לפינה של הקפה. נכון, נכון. שכך צריך להיות. ואגב, אם אני במשרד קטן ואין לי כזה פינת קפה, אז בתור מזכירה אני צריכה לשאול אותך, אתה רוצה לשתות חם או קר? נכון. תן לי תשובה. דו אלטרנטיבי, כן. לא תגיד לי לא, תודה. נכון, תגיד לי, אני רוצה חם. עכשיו, נניח שנתקעתי במשרד וחם, יש לי רק הנס קפה ושוקו. נגמר הקפה שחור. אני לא שואלת אותו, אז מה תרצה לשתות? כי נבח הוא יכול להגיד לי קפה שחור, ועכשיו אני צריכה להתנצל. סליחה, בדיוק נגמר, אף אחד לא מעניין ההסברים. נכון, אז ישר אני שואלת אותו, אתה רוצה נס קפה או שוקו? אז הוא כבר יבחר מתוך הדבר הזה. תשמעי, אני רוצה להגיד לך משהו, את אנציקלופדיה מטורפת. כן, 30 שנה של ניסיון. חבל שאין לנו עוד יותר זמן, כי אני מקווה שאתם מבינים את כל כמות הידע המטורף שאת אורזת. כן. אני יכול להגיד לך שבאמת הוקסמתי. תודה. אני חושב שאת צריכה להרצות בכל חברה, בכל ארגון, וכל מי שרואה או רואה אותי כרגע פה, צריכים לקחת את אחד מהמוצרים חדירה, הנה הפרטים, אני באמת אומר לך, כי אני רואה אותך בכנסים ובסדנאות, מורן דיברה איתי, אבל את כאילו הר געש. כן. כאילו את הר געש מטורף כזה ש... אני בחיי הפרטיים, כשאני מקשיבה, אני בדרך כלל יושבת בסוף, אני באמת מקשיבה. כי אני תמיד חושבת, אוקיי, מה אני הולכת ללמוד? נכון, תמיד שורה אחרונה מצד ימין. כן. אבל בעבודה זה סיפור אחר. מדהים. כמו על הבמה, זה סיפור אחר. סרט ראש גיטרה חשמלית. יוצאת בהופעה, שזה מדהים, את בתוך הלהקה, שזה מדהים. היה לי כיף, ממש ממש, תודה רבה לך, תודה רבה על ההזדמנות. אתם לא יכולים לפספס את זה, כן? זה ברור לכם, אז כאילו, אתם תגידו לי תודה. תודה רבה, ניר. ניפגש בפודקאסט הבא של עסק שווה.